שלום וברוכים לבין עוד סרטון של קייפי מיינקראפט, כאן איתי ואני איתמר ואנחנו משחקים בסקייר וורס במיינפלקס. היי, מי זה? אינטרקונקשן. ניתן לך תנק יו. תנק יו אינטרקונקשן. וזה לא בגלל שאני רוצה את הטרז'ר שארץ, אני באמת, סנסירלי, תנק יו, מכל הלב. מכל הלב. באמת. וזה אומר הרבה, אוקיי? זה אומר הרבה שאנשים כמוך מוכנים לעשות את התרומה הזאת. אתה יודע מה, אני קונה אחד מהקיטים, יש לי 80 אלף ג'יימס ואין לי מה לעשות. לי יש 2,900. יעשיר. יוקריב את אייר קיט, יאללה, אני אקנס את האייר קיט, בואו נראה מה זה. אתה תהיה כשף אוויר. רוצה להיות כמו אנג? אני נראה לי מקבל אנדר פרס. תהיה אנג. אה, קיבלתי אנדר, איי אוף אנדר קיבלתי. איי אוף אנדר, זה בטח משגר אותך, כן. אבל לא משגר אותך, בטח. אנדר פל משגר אותך. לא, אבל בטח איי אוף אנדר משגר אותך, לאן שאתה מסתכל, לא כמו אנדר פרס שאתה צריך לדייק כזה בזאת. או, יש פה מלא אנדר פרס אגב. אוס, תביא לי, אתה לא צריך את זה. אתה לא יודע מה זה עושה עדיין. תבדוק. תעשה את זה למקום קרוב רגע. קח את זה, קח, איפה אתה? פה. I'm here. שים לב. זה לא עשה לי כלום. מה? טוב. סייף טלפורט, זה נראה לי אם אני... מהר, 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 בוא. לפני שגש ריאלים? אוקיי. מה? אני אם אני מסתכל על משהו הזה, כי זה משגר אותי למקום. הוא, מישהו עדיין פה, נראה לי. או, יש פה דיימנדור. לא, לא. אני רואה את האנשים, יש פה איזה שניים שהם זה, והם לא לוקחו מהטבעה הזאת. יש פה דיימנדור, אתה... יש לך פיקאקס מברזל או משהו? מברזל? אתה אמרתי, מתי נאמר ברזל? יש, היה לי גם שני דיימנדורים קודם, אבל אין לי מקל. די. לי יש, לי יש. אבל... כך. תיזהר גם מהשניים האלה. איפה? כן, אני על המשמר, אני אגיד לך אם הם באים ואז תבוא לעזור לי. אוסם. קיבלת אותו? כן. אחלה, יש לי דיימן צור, תודה. יאללה, בוא. אני עדיין עומד על המשמר. Let's go away. Let's go to another place. נראה לי זה שגר אותי למקום בטוח. אוקיי, כל האנשים במידל. לא, זה זומבים. אלה זומבים, איתי. מה? אלה זומבים. אוי, לא, אבל יש שם מישהו. שלך, אל תאמר כולם. כן, יש שם מישהו. טוב, בוא, אני שם גשר. הרגת אותו? הוא עובד. כן. שיט, ראיתי שהיה לו קסדה, ועכשיו אין לו קסדה. תודה על קסדה. או, קשת. היי. בוא נראה, פרוטקשן 2. יו. טוב, אז אתה רוצה, אתה רוצה קשת? או, דיימונד סורד. אתה רוצה קשת או לא? קשת יש לי. סליחה שאני לא עניתי לך, אני פשוט מאוד מרוכז. אני אחשב את הדיימונד סורד שלי. חצים אבל יש לך או לא? יש לי חצים, יש לי ארבעה. אני מצטער. יש לי שרפנס אחד, אוקיי, אחלה. נחשב גם את הקשת. פאוור אחד, טוב, היה לי ספר של פאוור 3, אבל אין לי סדן. סדן? מה זה המילים האלה שאני אומר? מה נעשה עכשיו? החלפת על נעלה, תראה את הנעלה שלך. הוא, נחשב את החולצה שלי. הוא איזה שני אנשים, או לא, זה איש אחד. אני יכול להשתגר עליו ולהרוג, אני יודע מה, אני אזרוק עליו טינטי. קח, קח טינטי. או, דיימן. קריפה, בננה. היי, יש פה בחור, בוא נרוג אותו. וואו, פספסים כל הטיינטים שלי, אחד אחרי השני. היי, יש פה סדן, איזה אידיוט, סדן, למה אני אומר סדן? יש פה אנוויל, למה אני... הרגתי אותו עכשיו עם הטיינטי הזה. אה, נייס. היי. That's pretty good, הבנו. תביא, אתה יכול להביא קצת? גרסיאס, לא משנה. קצת מה? טיינטי, אבל לא משנה, כבר יש לי. חשבתי שפעת לקחת. יש לי שניים, כמה יש לך? אחד. אפס. אה, אוקיי, זה אתה תיקח, אתה בא. היי, דיימנס. אני יכול לחשב את ה... רגע, איפה הסדן? יש באחת פינות שם. שרפנס 3 או פאוור 3? שרפנס 3 לדיימונד סורד, די, אני לא מאמין. אוו, יש לי גם שרפנס 3. אוי, רגע, זרקתי את הסדן לדיימונד מהאינבנטורי. יש לך דיימונד סורד, נכון? כן, כן. שרפנס 3 לדיימונד סורד, אני ממש כאילו שורד. אוי, אוקיי, אני שם גם, אני שם גם. תשמור עליי שלא קורה כלום. יש רק עכשיו בן אדם אחד. רגע, אני אצא אותו במצפן. שם, שלוש, אני מרגיש שזה חזק. כאן, הוא כאן. שם זה שם. פה, הוא פה איפשהו, מה? למה המצפן לא אומר לי איפה הוא? הוא אומר לי שהוא פה, אבל הוא לא פה. אני רואה פה ספקטייטור. זה די מצחיק. רגע, הוא אומר לי שהוא פה. מה זה אומר? אני לא יודע. גם לך יש מצפן. טרקינג קומפס, הנה. הוא אומר שהוא פה. אולי הוא מתחתנו. לא, הוא לא. כן, הנה, הייט מינוס 3, הוא מתחתנו. בסוף הוא כזה. חכה. אל תפצץ. חכה. הוא מתחתנו, אני אומר לך.
כן, איפה מתחתנו? אל תדאג, אנחנו נמצא עשו אותו. בובה כזה. עשו בובה כזה. היי. טוב. זה קורה שאתה שם טינטי, כי זה קצת... קצת מסוכן. לא, אני שוכח שזה זורק את זה לידי ממש. אם אתה, הרי אם אתה שם, אם אתה קראת קליק, לא? כן, זהו, אני כל הזמן שם. לא, לא לקחת שום דבר מהצוות האלה, רגע, אני אקח, יש פה... לא, אני מרגיש כזה נוב שאני אשכרה חופר למטה, אבל אני מרגיש שזה הדבר הנכון לעשות. הוא זז, הוא כן זז. פרוטקשן, פרוטקשן. אם אני עוצר ולא עוזר, לא עושה כלום, אז הוא כן זז. הוא ממש מתחתנו. יש פה עכשיו שרפנס, אני לא מבין שאני עושה את זה, אבל אני מתקן לשרפנס 4. שר זה לא כזה נורא. שרפנס. אין לי מספיק. אין לי מספיק. שלבים כאילו? בוא, קח. אה, נכון. תודה, תודה. אני גם צריך קצת, אז אני נותן לעצמי גם. הנה, הוא היה אשכרה מתחתנו. הוא אשכרה היה מתחתנו. איפה הוא? פה! והוא מת. וואו, וואו, the gameplay, זה המשחק השני שלנו, נכון? GG, awesome. אז תודה שצפיתם בה. אז תודה שצפיתם. אם אתם רוצים עוד עדכונים כל פעם שיש לכם חדש, תעשו סאבסקרייב, תכתבו תגובה מה אהבתם ומה לא אהבתם בסרטון הזה, תעשו לייק אם אהבתם, דיסלייק אם לא, ונתראה בסרטון הבא של KP Minecraft. יאללה ביי!